נראה לי כל סרטון שאני מצלמת אני תמיד רעבה. לקח לי לסיים את זה לפחות איזה שנה, ואני לא אהבתי בכלל, וזה בעצם הפודרה. ברוכים הבאים לערוץ שלי, ברוכים הבאים לסרטון שלי, קוראים לי אלין סלודש, ואם אתם חדשים כאן, אז ברוכים הבאים לערוץ שלי, יש לנו כאן המון סרטונים בסגנונות שונים, החל מאיפור ולסיים בלייפסטייל ובבלוגים כיפים ובכל מיני אתגרים פה ושם, וכמובן שכל זה מטובל בהמון אוכל וחוש הומור ומצב רוח טוב. אז אם אתם חדשים כאן, אני מזמינה אתכם להירשם, להתעדכן, לעקוב באינסטוש, לעקוב בפייסבוק, בכל המדיות החברתיות, כדי שתהיה לכם את כל החוויה המלאה של אלין סלודש. אז היום אנחנו עושים סרטון נוסף של אמפטיז, שבו אני אספר לכם מה בעצם אני סיימתי ומה הולך לפח. עכשיו, אני ארזתי המון דברים שאני רציתי לשתף אתכם, המון מוצרים שסיימתי, ואני חושבת שזה קצת עמוס לנו בשביל סרטון אחד. אז סביר להניח שאני אפצל את הסרטון הזה לשני חלקים, אז ככה ששימו לב, יש מצב שיהיה עוד חלק נוסף. סרטון שהיום יעסוק בעיקר במוצרים של איפור, והסרטון הבא יעסוק במוצרים של טיפוח, ככה שיהיה לנו קצת סדר בבלגן. אז כן, זה בעצם סדרה של סרטונים שאני עושה כבר תקופה. כל כמה זמן, כל כמה חודשים אני בעצם מצלמת לכם ומראה לכם מה זרקתי, ועל הדרך כבר משתפת אתכם מה אני אהבתי, מה אהבתי פחות, מה אני אקנה שוב וכו וכו וכו. דיסקליימר קטן, אני ממש רעבה ואני יודעת שתכף יהיה אוכל, אז אני כבר כזה מכינה את עצמי במצב רוח טוב, אז נראה לי כל סרטון שאני מצלמת אני תמיד רעבה. אז בואו נתחיל, המוצר הראשון שסיימתי, ולהפתעתי הרבה סיימתי אותו בשנייה וחצי, וזה בעצם קרם טיפולי לתקופת ההיריון ולאחר לידה של החברה אלסטן, וזה קרם בין הראשונים שרכשתי כשהייתי בבית מרקחת. כל מי שלא יודע, אני בהיריון, אני אצרף לכם סרטון שבו אנחנו מודיעים את הידיעה המרגשת הזו. אז כן, אני רכשתי את הקרם הזה בבית מרקחת, הוא עלה לי 74 שקלים, תראו, כזה גודל, 74 שח, וזה בעצם קרם שאמור למנוע ולטשטש סימני מתיחה. כביכול קרם טיפולי, יש לנו כאן 75 מיליליטר בשביל 74 שקלים. ממש כל מיליליטר עולה שקל. אז אני סיימתי אותו בשנייה וחצי, כמובן, כי מה זה הגודל הקטן הזה? ואני לא אהבתי, בכלל לא אהבתי, לא את המרקם, לא את הריח, היה ריח מאוד כזה, נתן לי וייבס מאוד זקנים ומבוגרים, וגם הקרם עצמו לא כל כך נספג מהר. אני פחות אוהבת קרמים כאלה סיליקונים שאת מורחת והוא פשוט שמה כמו איזה שליחתה ולוקח לו מלא מלא זמן להיספג. וזהו, זה בעצם אחת הסיבות הגדולות למה אני לא קניתי אותו שוב. יש לי המון קרמים אחרים שאני הרבה יותר נהנית מהם. המוצר הבא שסיימתי, וזה מיני רבים, זה בעצם סיג מג'יק פורם, שזה בעצם מוצר לניקוי מברשות. לכל מי שלא יודע, אני מאפרת מקצועית, חוץ מהייתי יוטוברית. ואחד הדברים שאני מאוד מאוד משתמשת ואוהבת להשתמש, זה בעצם המוצרי ניקיון למברשות של סיגמה. סיגמה זה חברה אמריקאית, שיש להם את המברשות מספר אחת בעולם בעיניי, והם גם מספקים מוצרי ניקיון למברשות. ואני חושבת שאם את מאפרת מקצועית וזו העבודה שלך, ואם את חובבת איפור ויש לך מברשות יקרות, אז כן צריך להצטייד במשהו שישמור על המברשות וגם יעשה את העבודה. מוצר מעולה, יש לי עוד סטוק של לפחות שתיים מהסבון המיוחד הזה למברשות, אז אני מאוד מאוד אוהבת, ממליצה. ממשיכה להשתמש. המוצר הבא שסיימתי, ואני לא מאמינה שאני סוף סוף סיימתי, וזה באמת הגיע, כאילו תראו, אין כלום.
זה בעצם המים המיסילריים של לנקום. תראו את הדבר הזה. לקח לי לסיים את זה לפחות איזה שנה, בלי להגזים. זה מים שהם בעצם מנקים את האור לפני איפור, אחרי איפור. אם את מאפרת מקצועית, את יכולה להשתמש על זה, על לקוחות. אם את סתם אוהבת את לנקום, ואני חולה על אריזות ענקיות כאלה של... יש פה 400 מיליליטר, תקשיבו. המוצר הזה שווה... כל שקל הוא מושלם לשפתיים, לעיניים, הוא היפולורגני, לא שורף, לא כלום. מתאים לאור שמנוני, לי יש אור שמנוני. והוא כל כך לא מייבש ואני פשוט מאוהבת במוצר הזה. וזה רק מוכיח שאני באמת השתמשתי בכל ה-400 מיליליטר, בכל החצי ליטר הזה. אני באמת השתמשתי על בסיס יומי ו... פשוט מוצר מעולה, גם הלחצן שלו מאוד נוח. נקסט, יש לנו עוד מוצר שאני לא מאמינה שאני מראה שסיימתי, כי זה פשוט מוצר שמגיע באריזה כזו גדולה, וזה בעצם הפודרה של לורה מרסייר. אני חושבת שזה כבר אולי הקופסה השנייה או השלישית שלי של הפודרה הזו. בעצם מדובר בפודרה שקופה של המותג לורה מרסייר. אני בדרך כלל קונה אותה כשאני טסה לחול. מספורה, כשהייתי טסה, נראה לי עם ההיריון הזה, אני לא חושבת שאני אטוס בזמן הקרוב, אז כן, עם דמעות מאושרות אפשר להגיד. אני סיימתי את הפודרה של לורה מרסייר, ובאמת אחת הפודרות בתפזורת המושלמות שאתם תמצאו בשוק, ולגמרי, אם יהיה לי איזה שהם קרובים שיטוסו או חברות שיטוסו, זו לגמרי תהיה אחת ההזמנות שלי לספורה לחול. פריט נוסף שסיימתי זה בעצם השמן לשפתיים של YSL. מסרטוני אמפטיס קודמים לצופים ותיקים יחסית, אז אתם שמתם לב שאני מאוד מאוד אוהבת מלחכי שפתיים בכל צורות וסגנונות שהם, מקרם לשמן, וזה אחד המוצרים היותר מושלמים של החברה איף סן לורן. אחד המותגים האהובים עליי, זה גם היה מותג האיפור הראשון שקניתי ככה, high-end וכאלה, אז באמת יש לי ככה רגשות מעורבים וסנטימנטליים כלפי המותג. אחד השמנים המעולים שתמצאו בשוק, באמת עושה את העבודה, מריח מעולה, נראה יוקרתי, כאילו הכל במוצר אחד, באמת שווה את הכסף. ותכף אנחנו מגיעים כבר לסוף, והמוצר הבא שסיימתי, זה בסוג של סיימתי, כי די נמאס לי ממנו את האמת, זה בעצם מיסטר רדיאנט של ג'יוונשי, שזה בעצם סוג של פריימר לפני איפור, או אפשר גם להשתמש בו בלי איפור, ג'ל שגורם לך להיות קצת יותר שזופה, ברגע שאת מורחת אותו על הפנים, אז זה בעצם נותן לך לחות לאור, גלו וגם מראה קצת יותר שזוף. אז אפשר להשתמש בו כפריימר, אפשר להשתמש בו גם כמוצר בפני עצמו. אני בהתחלה מאוד אהבתי את הרעיון, ואז זה פשוט סוג של נמאס לי כזה להשתמש בו, לא יודעת, חמוד כזה, גימיקי לדעתי, וזהו. אם כבר לעשות אור שזוף, אז אני מעדיפה פשוט לעשות איזושהי מסכת שזוף של סנטרופה. אבל זה לפני שהמסכה היא יצאה, אז כאילו זה יחסית מוצר ישן. אז בכל מקרה, חמוד, לא יודעת, לא יותר מזה. ואחד לפני אחרון, האם אתם מוכנים? אז יש לנו עוד מוצר נוסף מהחברה YSL, זה פריימר שהוא לחוטי, מסדרת הטופ סיקרט שלהם, ובאמת לקח לי המון זמן בשביל לסיים את הפריימר הזה. הוא מגיע בצורת ג'לית כזאת, יש לו טקסטורה מאוד נעימה, והוא מאוד מלחך את האור, המייקאפ נראה עליו מאוד טוב, המייקאפ יושב עליו מעולה. אחד המוצרים היותר שווים לפי דעתי, זה גם נראה כזה טוב, וגם הוא מרגיש טוב, אין לו איזשהו ריח מגיל. הוא מגיע כזה בטיובו, הוא כולו אטום וסגור. אני מאוד נהניתי מהמוצר הזה. והגענו לאחרון חביב.
ואחרון חביב, זה בעצם מוצר של המותג Life, Made in Israel, וזה בעצם מוצר שחשבתי להראות לכל הבנות שמרכיבות עדשות. עליי יש גם היום עדשות של החברה דסיו. זה בעצם שלישייה של מוצר שתמיסה רב תכליתית, שהיא בעצם מסירה חלבונים ומנקה את העדשות שלנו במהלך הלילה. יש לנו בעצם כאן אריזה של 3. האריזה הזו עולה 100 שקלים, ואני מאוד מאוד אהבתי את התמיסה הזו. בדרך כלל אני מאוד סקפטית לגבי המותג הזה בכל מה שקשור לתמיסות עיניים. אני בדרך כלל הייתי מעדיפה מותגים שהם מותגים של חול, והם עולים קצת יותר יקר, קצת הרבה יותר יקר. וראיתי את המותג, כאילו ראיתי את המוצר הזה, וזה היה מוצר חדש של לייף. ואמרתי, ננסה, מה אכפת לי? ואני מאוד נהניתי מהם. אז אם אתם מחפשות מותג שהוא יחסית זול לעומת מותגים של חול לעדשות, אז אני מאוד מאוד אהבתי את המותג הזה. העדשה נשארת לחוטית, נקייה, שטופה היטב, רטובה כמו שאמרתי, ואני מאוד מאוד אוהבת את המארז הזה. אז בהחלט אני הולכת לרכוש אותו שוב. וזה היה להכל לחלק הזה של הסרטון. מוצרים שסיימתי, חלק אהבתי, חלק אהבתי פחות. תעדכנו אותי למטה על איזה מוצר עשיתי לכם חשק. וכמובן אל תשכחו להירשם, להתעדכן, ללחוץ על הפעמון כדי להיות תמיד בעניינים, לראות מתי אני מעלה סרטון. ואני מקווה שנהניתם ממנו. ואני מאוד מקווה שאנחנו נתראה אתכם בסרטון הבא. תודה רבה לכם על הצפייה ועל השיתוף הפעולה ועל התגובות. אני מאוד אוהבת אתכם, ושיהיה לכם המשך שבוע מקסים.